הלו, איסף הבצים שלך, אה? הו. מי התחת הזה חושב שהוא? כן, כן, מה תעשה לי, אה? תקשיב ותשמע, אני אנקנק לך את התחת. אתה תנקנק לי את התחת בלי בצים, אה? לואיס, תנקניקיה מהלכת. אני אשפן אותך על העצמי שקיבלתי. יש לי חדשות בשבילך, אכלתי אותה. מה? זה הסיבוב הכי גרוע שראיתי בחיים, יד תחת. אני אחתוך לך את הנקניקיה. כן, זה מה שהדוקטור עשה לך היום? אמא שלך עליי. אנחנו אחים. היי, אמא, מה נשמע? את נראית ממש יופי טופי. אין לך ממה להיות מודאגת, כי אני... אוקיי. תבטיחי שאת תכעסי, אבל אני... הקטתי לך בלוי ויטון, אז...